פרשת ויירה. לא, ויירה, לא ויירה. ויירה. השיעור נלמד לנשמת אברהם בן זריפה, אברהם נסים בן אסתר, מודחי חיים בן בעיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה ואברהם, שלום בן רחל. רוח השם תניחם בגן עדן, רפואה של... להבדיל בין המתי או בין החיים. רפואה של אמא, רפואה תניחם בשבועת הגוב לאבי מורי, לאמי מורתי, שלמה בן אסתר, מלכה בת לאה. מעניין, אי אפשר להגיד רק אבי מורי ואמי מורתי וגמרנו? נבדוק את זה. לחמי וחמותי משה נסים בן רחל ורחל בת סעדה. לרחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, משה בן מלכה חנה דבורה, ויהודה בן מיכאל חנה דבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, איילה בת סעדה וג'יזל בת סעדה, רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, זיבור ארגון ל... דוד אוריאל בן שרה, שכבר התארס, עקיבא בן רבקה, אני לא יודע מה להגיד, חגי בן מלכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכל חנה דבורה, דוד בן מיכל שמתארס ומתחתן בקרוב, שהתארס ומתחתן בקרוב, אברהם בן מתן, רחמים בן אורה, ששון בן צייניש, עודד בן פנטנש, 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 תשבי יהודה בן תמר, לכן זה לא עבד עד עכשיו, אלחנן יוסף בן מירב רבקה שמתחתן בקרוב, ליאור בן ברכה, ציון בן הצד, משה בן ממית, צבי נתן בן חנה איתה, זה לא מהחבר'ה שלנו, דוד בן קסאי, זיווג הגון במירה וימינו, אמן. עכשיו רבותיי, בואו נראה, בואו נעשה סיכום של העניינים האלה. דבר ראשון, משה רבנו, זאת אומרת, אברהם אבינו, יושב שם כחום היום, ומגיעים אליו שלושה מלאכים. שלוש מלאכים מגיעים אליו, אחד כדי לבשר את שרה, להגיד שנולד הבן, אחד כדי לפת את אברהם, ואחד כדי להפוך את סדום, שלושה מלאכים, נו, אבל שתי מלאכים הלכו. שתי מלאכים צריך בשבילו, עוד שתי מלאכים לסדום. אומר, מה זה השתי מלאכים שהיו צריכים בשביל סדום? אחד כדי להציל את לוט. אומר רשי שרפואה והצלה זה אותו דבר. למה? כי סתם ככה אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. אבל רפואה והצלה זה אותו דבר. זה פשט פשוט. אומר אחת המסופך על הנושא הזה, רבותיי, תדעו לכם. בעצם, למה באמת הציל... סליחה, אני חושב שזה בשם אגרה. למה בעצם הצילו את לוט? אתם יודעים למה הצילו את לוט? פשוט. בזכות מלך המשיח שיוצא ממנו. מי יצא מלוט? גם אמון וגם מואב. רות המואביה היא הסבתא של, אמא של הסבא של דוד. נעמה אמונית, היא הייתה שתו של שלמה המלך, הייתה צדקת גדולה. שימו לב רבותיי, מלך המשיח מגיע מלוט. או, אז בזכות זה אפשר להציל את לוט. ועכשיו, לא ידענו האם צריך להציל אותו או לא, למה? כי הגמרא מביאה במסכת סנהדרין, שכש... שאול המלך שהגיע גוליית הפלישתי והיה מקלל את עם ישראל פעמיים ביום, פעם אחת בשחרית ופעם אחת בין הארבעים. למה דווקא בסרטי הזמנים האלה? הוא רצה לבלבל אותם בקריאת שמע, אשריך פפוס ואוי לך פפסי. שם עשרה, שם שמח אותך. אומר, אתה, כן, רוצה לבטל אותנו בקריאת שמע, רבותיי, שימו לב. הגויים יודעים איך לבטל אותנו בקריאת שמע. אגב, הנאצים, אחד הדברים שהפסיקו זה את התפילות. הם ידעו שהתפילות יכולים לעזור לנו. עכשיו, אגב, בגלל התפילות, הגר רבי אמר, אדמו"ר מגור, זכרונו לברכה, שהוא ניצל על ידי שהוא ברח להערות, אז הוא יצא, הגיע לאיזה מקום, ויצאה נזירה ממנזר, וצועקת אליו, אתם היהודים, אתם יודעים למה הרוגים אתכם? כי אתם לא מכבדים את בתי התפילה שלכם. מה שמה ויעבד לך, אבל היא אמרה דברים נכונים. משהו מפחיד. לא, לא, חס שלום, יכול להיות שהייתה מלאך אלוקים, יכול להיות שהייתה אליהו הנביא. לא נראה לי שאליהו הנביא יתחפש לזה נזירה. בסדר. אז הקיצר, אז דוד המלך ראה את זה, אמר, תגיד לי, מה נעשה כאן? איך אתם נותנים לבן אדם הזה לקלל את עם ישראל ככה פעמיים ביום כדי לבטל אותם מקריאת שמה? אמרו, מה? לא שמעת? המלך הציע פרס! כל מי! שיהרוג את גוליית, ייתן לו את ביתו לאישה, ואותו יעשיר עושר גדול. אומר דוד המלך, אני אטפל בו. הגיע לשאול המלך, ושאל את, שאול המלך, אפשר לצאת לקרב? אמר חביבי, מה זה איש מלומד מלחמה מנעורה? הוא אומר לו, גם את הארי וגם את הדוב יקעב דרך. אוקיי. אמר לו, לך, שם את השריון של שאול המלך, וכמו שכולם יודעים, מי שלמד קצת נביא, שאול המלך ראה שזה עומד על הפיקס. הרי שאול המלך היה גבוה מכל העם, משכבו ומעלה. ושמואל כבר אמר עליו שקרא השם את מלכותיך, הוא אומר אולי זה זה, אבל זה לא נוגע לעניינים שלנו. ואז מה שקרה, זה הוא אמר, לא, לא, לא התרגלתי בדבר הזה,
ויצא לריב עם גוליאת. עכשיו, מכאן ולאבא, תקשיבו טוב. ויאמר שאול, בן מי האיש הזה? שאלת הגמרא, מה זה בן מי האיש הזה? מה אמרת לה? הבן אדם הזה מנגן לפניך קרוב לשנתיים, שנה וחצי מנגן לפניך. כשהיה לו רוח רעה, הוא מנגן לפניך. מה, אתה לא מכיר אותו? אהב אותך, אהבת אותו והכל פתאום. למה, מי זה? והיה כמלך חדש של מצרים? מה זה, שהתחדשו כזה אותם? אומרת הגמרא, לא, זה לא הייתה השאלה של שאול. הוא לא שאל מי זה, הוא אמר בן מי זה. שאל, רגע, מאיזה שבט הוא? שבט יהודה. האם הוא מגיע מפרץ או מזרח? כי מפרץ יוצאים מלכים, ומזרח יוצאים נשיאים. אז הוא רוצה לדעת אם הוא יהיה מלך או לא. אתה מבין, זה, אולי הוא, יכול להיות שהוא גונב את המלכות מהנכדים שלי, מהילדים שלי. היה שם הדואג האדומי, אומר, עד שאתם שואלים אם הוא פרץ או מזרח, תשאל בכלל אם הוא ראוי לבוא בקהל או לא. אומר, למה? אתה יודע מי זה הסבתא שלה? רות המואביה. ונאמר בתורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. כמו אמרו, כן, אבל אמרו עמוני ולא עמונית, ומואבי ולא מואבית. אז אומר דואג האדומי, כמה שאין לו חלק לעולם הבא, אתה מתחם מופלג. אומר, אם כן, תגיד גם כן ממזר ולא ממזרת. אומר, לא, שמה בממזר נאמר מומזר. אז אם כן, תגיד מצרי ולא מצרית. אומר, תגמר, לא, אבל כי שמה נאמר, אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אז מה הכוונה? הסיבה שלא קידמו אתכם בלחם ובמים. איש דרכו לקדם, אישה אין דרכה לקדם. אמר דואג האדומי, אתה יודע מה? אם איש דרכו לקדם, אז אם כן, האנשים היו צריכים לצאת לקראת אנשים, ואנשים יצא לקראת אנשים, ומזה שאנשים לא יצאו לקראת אנשים, אולי גם הם לא יכולים לבוא לקהל השם. אז מי זה היה? אבישי בן צוריה קם, אני מלא את זה, אבישי בן צוריה קם, ואמר, כל מי שאומר נגד ההלכה הזאת יקרא בחרב, כך מקובלנו יבד עינינו של שמואל, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. זהו זה. וכל העניין. אז בכל אופן, מה הסוף של הוויכוח? הסוף של הוויכוח היה ככה. אתה בעצם, אתה רוצה להגיד עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, אז אם כן רות קשרה לבוא לקהל, אז דוד המלך יכול להיות מלך המשיח, יכול להיות המלך והכל. אבל אם הטענה של דואג האדומי נכונה, אז דוד המלך כבר לא יכול להיות מנהיג, לא יכול להיות מלך. אם ככה, אין טעם בכלל להציל את לוט. אז זה מה הוויכוח בין דואג האדומי לבין חכמי ישראל? האם אישה דרכה לצאת כדי לקדם נשים אחרות? או כל כבודה בת מלך פנימה? זה לא ידעו. וכמו שאנחנו יודעים שהבית דין של השמיים קובע לפי הבית דין של פה. אמנם זה בעצם לאחר קבלת התורה, אבל ברעיון הבית דין כאן קובע. אז עכשיו, מה אנחנו נאמר? האם אין דרכה של אישה לצאת בכלל? שאז דוד קשר לבוא בקהל, כי היא לא הייתה צריכה לצאת אפילו לקראת אנשים, או שדואג האדמי צודק. אז לא ידעו אם לשלוח מלאך כדי להציל את לוט עדיין. ואז הם שאלו, איה שרה אשתך? והם היינו בועל! אז מה אברהמינו פסק להלכה? היא צריכה להישאר בועל, לא לצאת אפילו לקראת שום דבר בכלל. כל כבודה בת מלך פנימה. אומר, עכשיו אפשר להציל את לוט. עכשיו, אם היא באוהל, סימן שאין דרכה של אישה לצאת, אין דרכה של אישה לצאת, אז זה עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. ואם זה, אם ככה, אז דוד המלך קשר לבוא בקהל, אם כן, הכל בסדר. זה הרעיון. זה, בעצם, זה אמרתי זה לפני שנתיים, אבל המלאכים הגיעו שמה, ואחרי שהמלאכים גמרו, אברהם אבינו התפלל לסדום. אני כבר כמה וכמה שיעורים דיברתי על הסיפור הזה שאברהם אבינו התפלל לסדום. יש קושי עצומה. אברהם אבינו איש החסד ומתפלל לסדום. זאת אומרת, תחשוב, אתה מתפלל עכשיו על הנאצים. באמת, סדום היו רשעים ארורים. אף על פי שהם היו לא סתם רשעים, הם היו רשעים ברמה, לא כמו ה... אבל הם היו רשעים גמורים. איך אברהם אבינו? יש עשרות תירוצים על הדבר הזה, אבל חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם בכנות, אני לא מתכוון לדבר על זה היום. השאלה יותר טובה מהתירוצים. באמת, אני לא... כל התירוצים שאמרתי ושאי פעם שמעתי, לא עובדים לי על הלב. איך במדם אברהם אבינו שחסד אמיתי, זה תירוצים שהם יותר מיני גבוהים בשבילי, אני לא מרגיש ברמה הזאת כדי להבין את התירוץ הזה. אבל בכל אופן אברהם מתפלל לסדום, שזה דבר ענק בפני עצמו. ואז הם הלכו להציל את לוט, הצליחו להציל את לוט ושתי הבנות שלו, ואשתו נהייתה נציב מלך, עקב מה שאומר המדרש. ואז יצחק אבינו נולד, אברהם אבינו, יצחק אבינו נולד, והם גירשו את ישמעאל, ומיד אחרי זה עקדת יצחק. זה פחות או יותר סכיסינו את כל הפרשה של השבוע. בוא נתחיל בהתחלה, נראה איזה התנהלות יש לנו שלמדנו מאברהם אבינו. אמת אצל האבות
אומרת הגמרא שגדולה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. שהרי תראה, עבדי אבות, אתה רואה לגבי אליעזר עבד אברהם, התורה חזרה לפרשה פעמיים. למה? כי לומדים מזה מסר. תורתם של בנים, מאיפה לומדים שיש 39 מלאכות בתורה? זה מדאורייתא? כתוב לא תעשה מלאכה, מלאכת המשכן, סמוכים, הכל. איזה רמז קטן? אני סוקל אותך 39 סקילות, אתה מבין? את כל 39 סקילות ברמז קטן. וסיפורים מספרים מכאן להודעה חדשה. אתם יודעים למה? כי צריכים לדעת מה הסיפור הזה אפקטיבי לגבינו. אגב, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. הגמרא מסכת מגילה אומרת שבאמת כמה נביאים קמו לעם ישראל? 48 נביאים ו7 נביאות, נכון? אבל, אומרת הגמרא, באמת קמו לעם ישראל כפליים כיותר מצרים. אבל מה? נבואה שנצרכה לדורות נכתבה, נביאה שלא נצרכה לדורות לא נכתבה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו לומדים בתורה, נביאים וכתובים, זה עד היום יש לזה אקטואלי. זה עד היום אקטואלי. ואם כן, אז בואו נמשיך הלאה. כתוב שמה, פתח אוהל והוא אחריו, אומר רש"י הקדוש לראות אם יש עובר ושב. יעני, אם יש עובר ושב, אני אכניס אותו. אם הוא שב בלי לעבור, אם הוא עובר בלי לשוב, אני לא אכניס אותו? מה הכוונה להיות עובר ושב? אלא, אנשים מסתובבים, יש הרבה אנשים, בדרך כלל, אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם משהו. בן אדם שהוא עשיר, הרבה יותר קל לו לקבל צדקה. למה? לא צדקה, כאילו, לעשות לו טובות, כי כולם עושים לו טובות. אבל בן אדם שהוא עני, כל דבר שהוא עושים לו טובה, בגלל שאני עני, אז הוא מרגיש שנחיתות. אומר, בן אדם שהוא נצרח, מגיע לאוהל של אברהם אבינו, יש לנו כאן 4 פתחים של האוהל, והוא נכנס פנימה. הוא רואה, תשמע, צריך לאכול, הבטן מקרקרת, ומשם מגישים כמה סעודות כיד המלך. הוא נכנס פנימה, עושה צעד אחד, 2 צעדים. עכשיו כמו צעד תימני, צעד קדימה, 2 צעדים אחורה. ונכנס ושב, נכנס ושב. אברהם אבינו עמד תמיד בפוזה כזאת, שאם יש בן אדם שעובר ורוצה לשוב, שם אני צריך לעצור את הבן אדם הזה. אני רוצה להגיד דבר כזה, צריך לפעמים בצדקה להיות חכמים. לא רק בצדקה, גם בחסד, לעשות חסד לבן אדם, צריך להיות חכם בדבר הזה. היה סיפור, יש סיפור של האדמו"ר מבוש, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה ידוע בתור קודש קודשים, אבל בתור חכים עד יהודאי, היה יהודי חכם. והגיע אליו פעם אחד בן אדם מסודר ככה עם איזה חליפה, עניבה מטופטפת והכל, ואמר לו, כבוד הרב, אני איש עסקים גדול מאוד. והבעיה היא שהשכנים שלי, הילדים שלהם אוספים בולים. ובגלל שככה הם מרימים לי את המכתבים, והמכתבים לא מגיעים למקום שלי. אם כבודו יוכל, אני אעביר את המכתבים שלי, את הכתובת שלי לבית של הרב, ואני כל יום אבוא לראות אם הגיע דואר, מתי הגיע דואר. אמר לו, אדמו"ר מבוש, למה לא בשמחה רבה? העבירו בבית הדואר, ואז התחילו להגיע. אחרי שבועיים הרבנית אומרת לרב, תשמע, כבוד הרב, הוא איש עסקים ממש גדול, אבל כל השבועיים האחרונים הוא הגיע אליי לשאול אם הגיע מכתב, ולא הגיע אפילו מכתב אחד. מה אני יכולה לעשות בשמם? מה הוא רוצה לשגע אותנו? אמר לה, אדמו"ר מבוש, אני רוצה לגלות לך סוד. אני מתאר לעצמי שהבן אדם רעב. אין לו מה לאכול, והוא מצפה שתגישי לו כיבוד. אומרת לו, איך אתה אומר? אומר, יש לי רעיון. מחר תבואי, מחר הוא יגיע, תגידי לו, תשמע, הדבר עדיין לא הגיע. תשב בינתיים, תחכה. תני לו קצת צלחת מרק. תראי, אם הוא אומר לא ואוכל בקושי וזה, תדעי לך שבאמת הוא עשיר. אם הוא תראה שהוא קופץ ראש לתוך הבריכה, לתוך הצלחת מרק, תדעי לך, הבן אדם הזה גובה מרעב. וככה הבא. לפעמים אתה רואה, יש דברים שלא כל כך... אתה צריך להבין, אם אתה צריך להיות חכם כדי לעזור לאנשים, כדי לדעת מה מציק לו. לפעמים אתה יודע, יש אצל האמריקאים, יש דבר מסוים, בכלל בכל התרבות המערבית, שהוא נוגד את ההלכה. אפילו אנשים דתיים, אתה מסתכל לזה. דוגמה, אני אתן לכם דוגמה. היה לנו פעם אחד שכנים, זאת אומרת, הייתה איזו בחורה שהייתה יתומה או משהו כזה, ואנחנו הסתדרנו בין כל השכנים, שכל יום בשבוע היא תעבוד במקום אחר, כדי שיהיה לה כסף, כדי שתוכל להחזיק את עצמה. ואז היא הייתה עוברת משכן לשכן. כל השכנים היו נותנים לה את בעין יפה. הייתה שם השכנה אמריקאית, אישה מאוד מאוד נחמדה ומאוד טובה. והיא הייתה מעבידה אותה אולי הכי הרבה מכולם. זאת אומרת, נותנת לה שעות בשבע והכל. יום אחד היא הייתה צריכה לתת לה כאילו 167 שקל וחצי. לצא לפי החלקיקי השעות, שבע שבע. מה עושים במצב כזה? נותנים 170 שקל. אבל היא עומדת שמה עם 10 שקל בחוץ, או עם שקל בחוץ, ומבקשת אם אפשר לחלק את זה לשתי חצאים כדי לתת לה בדיוק 167 וחצי. אז
אני עברתי שם, היא שאלה אותי אם יש לי שתי חצאי שקלים כדי לתת שקל. אני אמרתי, לא. אמרתי, אבל נזכור לדבר איתה. חזרתי בחזרה, ראיתי אותה שם, אמרתי, תגידי, הרי אנחנו בכלל רוצים לעזור לבחורה הזאת, אז תתני לה עוד חצי שקל, מה הבעיה? אז היא מסתכלת עליי, אומרת לי, ביזנס is business. צדקה is צדקה. היא רוצה צדקה? אני אתן לה $100. ביזנס? על הפרוטה. זה נוגע את ההלכה דרך אגב. אתם יודעים את זה. בהלכה, להפך, בהלכה לעשות פרקמטיה, כלל ראשון בלכות חושב, בלכות צדקה, לעשות פרקמטיה עם תלמיד חכם. לא להגיד, קח 100 שקל, אחי, אל תתבייש, הכל בסדר, אחי. קח את הבעיה שלו כמו שצריך. לא! תתן לו למכור, תן לו אחוזים גדולים, תן לו אפשרויות, תמיד במקום שמגיע לו עודף של 10 שקל, תן לו 13 שקל. תבניע לו את זה בפנים כדי שהוא לא יכל לקרוא. תן לו אפשרויות להרוויח. במקום זה אנשים אוהבים, רגע, אתה רוצה ביזנס זה ביזנס, צדקה זה צדקה. היה פעם אחד אצל בבריסקרוב, רב חיים בריסלו, אז הגיע אליו איזה אחד, אומר לו, כבוד הרב, רציתי לשאול שאלה, האם אני יכול לעשות 4 כוסות בליל הסדר בחלב? בבריסקרוב מסתכל עליו, אומר לו, מה? שאלה קשה? חושב, אומר, תקשיב, הוציא חבילה של בוכתה של שטרות, של כסף, כאילו איזה... נגיד 10,000 שקל, סכום גדול. אמר לו, תראה, אני צריך לעיין בשאלה הזאת, אני באמת לא בסדר מבחינתי. אז בינתיים, לך תקנה את היין, לך תקנה יין, ואחרי החג יהיה לך כסף, תחזיר לי את זה, בינתיים אני יודע את התשובה. אז אשתו מסתכלת על הרב, אומר, כבוד הרב, מה סדר? לך תקנה יין. לא ביקשתי שיקנה יין של סגל מבצע ב-14.90 בקבוק, אבל אתה יודע מה, אפילו יין ירדן ב-35 שקל בקבוק, 10 בקבוקים, 100 שקל לא יהיה לך, 200 שקל, מה אתה מוציא לו 10,000 שקל? אומר, גברת, הוא שואל לעשות 4 כוסות עם חלב, זאת אומרת, אין לו בשר, ואין לו דגים, ואין לו שום דבר. זאת אומרת, זה מראה שום דבר. אז צריך לדעת איך, שבן אדם צריך לדעת איך לתת לו את זה בצורה שהוא לא יתבייש, וגם צריך לדעת להבין מה בן אדם צריך. אגב, מי שאכפת לו, באמת מבין. מי שלא אכפת לו, לא מבין. מי שבאמת לא מבין, וזה באמת לא אכפת לו. כי כל דבר שאכפת לנו, אנחנו שמים לב לפרטים הקטנים ביותר. וכשאנחנו לא שמים לב של מישהו נמצא במצוקה, סימן שלא אכפת לנו. אתה יודע, יש לנו, שהבת שלי הייתה בבית ספר, הייתה ילדה אחת שהגיעה בחורף עם סנדלים. תבין, זה 35-40 בנות בכיתה, ילדות קטנות בגיל 7-8, שמשתוללות כל הזמן. המורה ישר קלטה, טק, הרים הטלפון למוישה נירנברג בגמח, במצוות צדקה של השכונה, אמרה, המשפחה הזאת היא במצוקה. מאיפה היא יודעת? תשמע, ילדה מגיעה בחורף עם סנדלים, תחי, לגמר, מאיפה אתה יודע? זה יורד גשם בחוץ, צריך להגיע עם מגפיים. כמה מורים שמים לב? זה בולט לעין, ואף אחד לא שמים לב. הדבר זה צריך להיות שיהיה אכפת. ואכפתיות אפשר, כמו שאנחנו דיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים, רק על ידי נתינה, זאת אומרת שאתה מנסה לעזור לאנשים לאט לאט, המודעות נפתחת, אבל זה לא הנושא לדבר על הנקודה הזאת. במילים אחרות, זה דבר ראשון לגבי העובר ושב. עכשיו שימו לב, אנחנו, אברהם אבינו יושב כחום היום. עכשיו בוא נבין טוב. אספר לכם סיפור. שמעת על רבי ישראל מאיר הכהן מרדין? הוא חיבר את הספר חפץ חיים, שמירת הלשון, משנה ברורה, שער הציון, ביאור הלכה, אהבת חסד, ועוד כמה ספרים שאני לא זוכר עכשיו. בעצם אני כן זוכר, אבל זה לא משנה. כי אם אני לא... הרעיון... אגב, אתם יודעים שהחפץ חיים נזהר מאוד מלשון הרע? והוא לא היה שתקן, הוא היה דברן גדול. הוא היה איש חברה מאוד מאוד, מאוד חביב. הוא היה דברן גדול, ועם כל זאת הוא נזהר לא לדבר ולא להקשיב לשון הרע. תשמע, זה אומנות, זה לא מלאכה. קיצר, הגיע תלמיד אחד בפורים, שתה, וזה גם כן לגבי בן אדם שיכול להבחין, שתה הכל, ואז הרגיש מבוסם, ניגש לחפץ חיים ואמר לו, הרב, תבטיח לי, אם היא במחיצתי. זאת אומרת, אני אהיה איתך בגן עדן. החבר רצו לדחוף אותו, בסדר, השתכר, התחרפן. הפצחיים מסתכל עליו ואומר לו, תקשיב, אני נזהרתי כל החיים שלי, כל החיים שלי נזהרתי, לא לדבר לשון הרע ולא לשמוע לשון הרע. חבר'ה, לא לשמוע לשון הרע זה יותר קשה. אגב, מי שלא שומע ולא מדבר לשון הרע, בן אדם מאוד רגוע, לא שומע מדברים דברים רעים על עצמו, הוא לא נכנס ללחץ, הכל בסדר, הוא נכנס... הוא אומר, אני נזהרתי כל החיים שלי, לא לדבר לשון הרע ולא לשמוע לשון הרע. אם אתה מוכן להתחייב
לקבל על עצמך לעבוד, לא לשמוע ולא לדבר לשון הרע, אני מבטיח לך אימי במחיצתי. הבן אדם, כמה שהוא שיקור, הוא קלט פתאום זמן, אז אני מדבר כאן על גדול הדור, שמילה שלו זה מילה, אבל הוא צריך להתחייב, הוא צריך למסור נפש. לא לדבר לשון הרע עוד איכשהו ניחה אפשר, אבל לא להקשיב לשון הרע. אתה יודע, אתה חושב עם כל החבר'ה, מנעיסים לך על דברים, יושבים עם הנרגילה, ודנים על דנן טראפ וזה, ואז חייב להיכנס כאן לשון הרע ככה, משהו עסיסי. התחיל לחשבן. חופץ חיים ראה שהוא מחשבן. אמר, צא מפה! צא מפה! עכשיו תוציא אותו. הוציא אותו לגמרי. תגיד, אתה נורמלי? אתה יכלת לקבל הבטחה מהחופץ חיים להיות אימי במחיצתי, ואתה מתחיל להסס בדבר הזה? החופץ חיים בא מלמד אותנו את הדבר הזה. תדע לכם דבר אחד. לומדים את זה מאברהם אבינו. אברהם אבינו יושב שם כחום היום. תבינו, זה בן אדם בן 100 שנה, רק עכשיו עבר ניתוח, ועכשיו יושב שם בחוץ, שולח את אליעזר עבד אברהם שיביא לו אורחים, ולא הביא לו אורחים. אז הוא אומר, שמה אלה, מה הכנענים האלה מבינים באורחים? תמיד לא מבין בחסד. יצא החוצה בלי כדי לבדוק, בחום היום שהוציא חמה מן הרתיקה, השמש קופחת, מסר נפש, והגיעו שלושה מלאכים שהם שינו לו את ההיסטוריה. בואו נבין ככה. חפץ חיים למד מהדבר הזה, תדע לך דבר אחד. אם תתאמץ, תצליח, אבל תקבל או לא תקבל מהקדוש ברוך הוא את התוצאות, אני עדיין לא יודע, הכל תלוי לפי מה שיש לך. אבל מי שמוסר נפש, מחויב שהוא יצליח. לא, להתאמץ זה דבר חשוב, אבל מסירות נפש, הוא תמיד יצליח. וזה מה שאנחנו יודעים מאברהם אבינו בכוחום היום. אתם יודעים מה זה? הבן אדם מסר את הנפש. מסר את הנפש מאברהם אבינו, ומה הוא הצליח? הוא הצליח להעביר את זה הלאה. תשימו לב, אני אספר לכם מה יש השויות. כולם מכירים את הסיפור במסכת גיטין בדף נ"ז, על אותו אישה ושבעת בניה שהרגו את כולם מול העיניים שלה, שאנחנו קוראים לזה בסיפור חנה ושבעת בניה, נכון? אז הייתה אותו אישה שחנה ושבעת בניה, שהגיע המלך ואמר לבן הראשון, כבר כבש את ארץ ישראל, הגיעו שבעה ילדים, שמע עליהם שמוכשרים והכל, אז הוא רוצה לקחת אותם לעצמו, שיהיו השרים שלו, אבל קודם כל, מכניע אותם. אומר לגדול הראשון, יא חביבי, שתחווה לפסל, או פיניטו גונזלס. אומר לו, שמע, כתוב, אנוכי השם אלוקיך. חבר'ה, כסח אותו, ירו בו, ראשון ירו בו. גל השני, אתה רואה מה קרה לאחיך? עדיין כאן השלולית דם נמצאת פה, שתחווה לפסל, או פיניטו גונזלס. אומר כאן, לא כתוב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי? גם אותו תהרגו. אין, נשאר רק חמש. רגע, רגע, אני רוצה כמה יועצים פה. על הרביעי כבר הוא אמר, תקשיבו, על השלישי הוא כבר אמר, תקשיב, אולי, אתה יודע, אני לפתות אותו, מקל וגזר. אמר לו, שמע ישראל, שם אלוקיך, שם אחד, ואהבת את השם אלוקיך, וכן אז זה הדרך, כל אחד ואחד, עד שהוא חיסל את כל השבעה. ואז הוא הגיע לשביעי, סליחה על השביעי, ולשביעי הוא כבר התפדח, הוא אומר, שמע, אני מלך, שולט על חצי עולם, ומקצת ש... וילד קטן מכריע אותי, איך אפשר דבר כזה? אז הוא בא לאמא שלו, אומר, שמי, אמא, לא חרם, תבין, ילד קטן, הכל, אני מוכן לתת לך שלושת אבבי, וילה, וולבו וויזה, הכל מצוין, רק מה? שהוא ישתח... גם לא ישתחווה לפסל. אין, יוריד את הטבעת, יזרוק אותו על הרצפה. יזרוק אותו על הרצפה, והוא יתכופף לפי ההלכה, זה גם בסדר, זה לא בעיה, כי אין להיבחה לשמיים, זה רק כולה חילול השם, הכל בסדר. הוא ידע את ההלוכה. והכל. אז האישה אומרת, תן לי לדבר איתו, אני אשכנע אותו, אני רוצה, אתה בן שלישי חי. לקחה אותו ואמר לו, דבר ראשון, אני רוצה להגיד לך, אתה לא עושה את זה, פיניטו גונזלס, אתה עולה לשמיים עכשיו. אבל אני רוצה שתגיד לאברהם אבינו דבר אחד. אתה אקדת מזבח אחד, ואני אקדתי שבעה מזבחות. אתה אקדת על המזבח והורדת אותו, ואני אקדתי עוד שבעה וכולם מתו, לא הורדתי אותם. ושואלים בעלי המוסר, תגיד לי, היא לא מצאה זמן להגיד, אבי, חכם אברהם, אני יותר טוב ממך, אתה אקדת, אני... אתה אחד, אני שבע, מה קרה לך אתה? זה מה שהיא רצתה להגיד לפני מיטתה, אישה כזאת גדולה. אז לא זוכר בשם מי ראיתי את זה. אומר, היא אמרה כאן יסוד חשוב. לך תגיד לאברהם אבינו, תגיד לי, מאיפה לעם ישראל יש כוחות? כוחות כאלה, למות על קידוש השם, לעקוד את עצמם, לדאוג, למסור נפש בשביל מה?
ביום בו יהיה השם אחד, השם אחד, להפיץ שם השם ברבים. אומר לך, תדע לך, לך תגיד לאברהם אבינו בזכותך, שאתה כולה שמת ילד על גבי המזבח, והורדת אותו. אבל המסירות נפש הזאת החדירה את זה הלאה, הלאה לילדים ולנכדים ולנינים, עד סוף כל הדורות. תדעו לכם, זה מה שאנחנו רוצים ללמדים מאברהם אבינו. הוא החדיר לנו את המסירות נפש. יש לנו את הנתונים הראשונים של מסירות נפש. אבל רבותיי, צריך לדעת, זה דורש מאמץ מאיתנו. אבל כמה שאתה מוסר נפש, הילדים שלך מסירו נפש גם כן. תדע לך, המסירות נפש שלנו יוצא בילדים ויוצא בנכדים ויוצא בנינים. בעצם, אנחנו לא רק עושים את זה לעצמנו, גם מעבירים את זה הלאה. וזה כבר הרבה יותר טוב. בא הקדוש ברוך הוא ושולח לו את שלושת המלאכים, והנה, אברהם אבינו מזנק מהמקום שלו, והולך ואומר ככה, מרי שלוש שעים כמח סולת לושי ועשו עוגות אל המקרץ אברהם. ואז הוא אמר להם, יהיו כאן מעט מים, קחו קצת מים, וחצו אליהם וישענו תחת האש, תחת העץ. אומר רש"י הקדוש על הפסוק, יוקח מעט מים, על ידי שליח, והקדוש ברוך הוא שילם לבניו על ידי שליח, שנאמר, וירא משה את ידו ויך את הסלע. אז זאת אומרת, כל דבר שהקדוש, שהוא נתן להם באופן אישי, הקדוש ברוך הוא באופן אישי נתן לעם ישראל. כל דבר שהוא נתן להם על ידי שליח, הקדוש ברוך הוא אמר, אתה יודע מה? נתן על ידי שליח. ואז מה קרה? אברהם אבינו, אם הוא היה נותן להם באופן אישי את המים, אולי צריך ללכת להקות על הסלע, לא היה מי מריבה, משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, ואז ממילא לא היה חורבן ולא היה גלות, לא היה הכל בסדר. אחד הדברים הגדולים ביותר, כל הטרגדיות האנוניים, בגלל שמשה רבנו היה צריך להקות על הסלע. אז תגיד לי, אתה נורמל, זה פר? בגלל שאני באתי ונתתי לך שתייה על ידי שליח, אנחנו נצא לגלות ולחורבן, זה התוצאה בעצם. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, סליחה. למה שאני לא אגיד לילדים שלי, יאללה, תשתתפו גם במצווה. למה לא אגיד בני הבית? הרי יש עניין לחנך את הילדים. אז באמת למה כאן הוא נתבע על הדבר הזה שהוא לא רץ בעצמו? אלא אנחנו יודעים דבר כזה. הדוגמה האישית זה הדבר החשוב ביותר שיכול להיות. כמו שלמדנו פעם, אמרתי בשם החתם סופר, שהוא אמר על הפסוק, ושיננתם לבניך ודיברו בם. לפני שלושה שבועיים, שלוש אמרתי את זה, נכון? ודיברו בם, נכון? לא, ודיברת בם. סליחה, ושיננת לבניך, אז מה זה ודיברת מה שאתה דבר? כן, כן. אתה רוצה לשנן את זה לילדים שלך? אתה צריך לדבר. לא, זה אם בן אדם מתעניין בספורט ואומר לילדים שלו, אין כמו תורה בעולם, אין כמו תורה בעולם. אם לא אמרתי לכם, יש היום הרבה בחורות אמריקאיות, תשאל אותם, מה הדבר הכי חשוב בעולם? תורה. מי הבן אדם הכי חשוב בעולם? תלמוד חכם. עם מי את רוצה להתחתן? עם עורך דין. נכון או לא? היה בתקופה של החזון איש, היה איזה אבא אחד שרצה לחנך את בן שלו בתורה ויראת שמיים, והביא אותו בבוקר להתפלל. הושיב אותו לידו, אומר, נו, זיז דוונים. טוב, האבא מתחיל להתפלל בכוונה ככה, ואז הבן נאמר עליו, ואיפן כה וכה וירקן איש, ועשה, ואברח יעקב, שדה הרם, נעלם, הלך לחצר, והתחיל לשחק עם הילדים שלו, כולה ילד, מה אתם רוצים? אבא יצא החוצה, הכניס אותו בחזרה פנימה, בדרך האוזניים, ונתן לו, טרח, טרח, עכשיו תתפלל! חזון איש ראה את זה, זה הדבר הכי גרוע, שאתם רואים דבר כזה, ומתערבים. תדע לך, גם אם עשית טעות עם הבן שלך, גם אם בן אדם עושה טעות עם ילדים שלו, אתה יודע מה? תעצור, תבקש שתיחה, וגמרנו. זה הכי גרוע שלפעמים בין שתי הורים גם כן. למה? למה אתה עושה ככה? וכל אחד מתקן את השני, אז הילד מתחיל לחלוב את שתי ההורים שלהם על ידי ה... תדע לך, תן לבן אדם לעשות את זה, עשה טעות, שיעשה טעות, תשתוק. אתה רוצה שזה ישפיע עליו להלאה? דבר איתו אחר כך. ניגש אליו החזון איש אחר כך ואומר לו, תשמע, אני ראיתי שהעברת את הבן שלך קורס בחינוך, מאוד מאוד נהניתי, אני לא יכול להגיד, אבל מאוד מאוד, בוא נסתכל על מה הוא התכוון. בעצם, אתה העברת לבן שלך מסר שצריך להתפלל, ואתה העברת לבן שלך מסר, זה גם שאפשר להתפוצץ ולהשתגע. נכון. עכשיו בוא נראה, איך העברת את המסר שצריך להתפלל? דיברת איתו. אבל איך העברת את המסר שאפשר להתפוצץ? נתת לו... מתנת, כמתנת ידו, מה שנקרא, נכון?
נתת לו מתנת ידו. נו, מה יותר משפיע? אז הוא אומר, כתוב, גדול שימושה יותר מלימודה. אתה לימדת אותו רק שתורה זה, שלהתפלל זה מותר. אבל כשאתה לימדת אותו שאפשר להתפוצץ, אתה לימדת אותו על ידי שנתת לו מתנת כף יד. מה הוא יקבל יותר? ודאי שאת הדבר הזה יקבל יותר. רק צריך להבחין את הדברים האלה. צריך להבין מה שאכפת לנו באמת, צריכים להקפיד על הדברים האלה. וזה מה ש... וזה מה שצריכים לדעת. כשאני רוצה להעביר מסר, קודם כל תסתכל בריא, תסתכל על עצמך. כולם זה יודעים את הסיפור שאחד הגיע לרב חיים קניאבסקי, אומר, כבוד הרב, אני, יש לי בן עם נשמה גבוהה, ויש לו קדושה ותיירי כל הזמן, וזה, אני רוצה לדעת, יש לי אחריות גדולה לחנך אותו. מה אני עושה? אז רב חיים אומר לו, נו, מה ראית שיש לו נשמה גבוהה? הוא אומר, מה זה? אני רק מגיע הביתה, אני רואה אותו, לוקח קוביה של לגו, שם אותו פה, עוד קוביה של לגו שם פה, לוקח מתעטף בסדין, עושה ככה, עם בחיזמו. אז רב חיים קניאבסקי אמר לו, תקשיב, אני לא יודע אם יש לו נשמה גבוהה או לא, אבל אני מציע לך, תפסיק להתפלל בבית. זה פשוט מה שהילד רואה. אז הוא לא רואה את זה לך. הייתי פעם אצל רב חיים קניאבסקי, ומישהו, מי זה היה, איזה אחד שאל אותו שאלה, אומר לו, הרב, אמרו שזוג צעיר הגיע ביום הראשון אחרי החתונה שלו, למחרת בבוקר, נכנס למטבח וראה שתי ציפורים עומדים על השולחן שלהם. מה זה מסמל? זה מסמל שלא פתחו את החלון. שלא זכו את החלון, אתה מבין? אז תדעו לכם רבותיי, וצריכים לדעת דבר כזה לגבי... וזה בעצם מה שאנחנו צריכים לקבל את זה על עצמנו. אברהם אבינו, בא הקדוש ברוך הוא ואמר לו, להפיץ את ש... זאת אומרת, הוא התחיל להפיץ את שם השם בעולם, והוא הפיץ את האנשים, את כל התורה של הקדוש ברוך הוא, נגד קורבנות אדם, נגד עבודה זרה, נגד הכל. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, קח את הבן שלך, תשחוט אותו. אומר לו, הנה אני, הנה אני. ואז הוא אומר לו, סליחה, דבר ראשון זה הבן שלו, הוא בן 100. נולד לו ילד הזה אחרי, תבין, אחרי 100 שנה. מי ידע אם יהיה אישה עוד ילד, והקדוש ברוך הוא אומר, כי ביצחק קירת זרה, אז אם נגמר יצחק לא יהיה שום דבר. והוא אומר לה, תשמע, וזה יערוס את כל האידיאולוגיה, זה, איך אומרים? זה חילול השם! זה חילול השם! הקדוש ברוך הוא, אתה תגיד לקדוש ברוך הוא, אתה עושה חילול השם. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, עושה חילול השם. הוא בא להתלונן עליו? לא בא להתלונן בכלל. אלא מה הוא בא להגיד לו? בא להגיד לו, כן, הנה הנה. אחר כך אמר לו, תוריד, אומר, הנה הנה. אגב, המדרש אומר, כשהוא אמר לו להוריד, אז הוא אמר לו, אולי אני אתן לו טיפה דם, וזה, יש גם טעם בדבר הזה. אבל למה? כי אחד הדברים שהוא רצה, הוא רצה להראות שיש לו עדיין, זאת אומרת, אף על פי שיש לו אהבת, הוא רוצה לקיים את שם של הקדוש ברוך הוא בהתחלה. הוא אומר, תדע לך, דע לך דבר אחד. בסוף אברהם אבינו הוריד אותו, והוא כבש את הפסגות הגבוהות ביותר. הוא זכה, למה? הדבר היחידי שזה היה, זה דבקות בבורא יתברך. ואני אסביר לכם מה זה נקרא דבקות בבורא יתברך. היה מטוס שטס מעל ההימלאיה שם בין הערים הגבוהים האלה, ויש שם צוקים, לא נורא, צוקים בגודל של מדינת ישראל, ועמוקים עמוקים, זאת אומרת קילומטר, כמה קילומטר, 8 קילומטר שם לעומק של הצוק, ויש שם נהר למטה וקרח והכל, והמטוס התחילו בלגנים, והיה אחד קפץ מהמטוס, ונופל, והוא רואה שקדיש דרבנה נגמר הסיפור, ומהנפילה הזאת, ופתאום היה כמה עצים שיצאו החוצה מההר, והוא נפל על הראשון ונשבר, השני ונשבר, ובסוף הוא מוצא את עצמו תלוי בענף אחד, ולמטה יש צוק, ולמעלה יש צוק, הוא לא יודע מה לעשות. והוא מחזיק את זה ביד, וכמה זמן אפשר להחזיק ביד את העץ? ואמר לי, בונו של עולם, תציל אותי! פתאום הוא שומע קול שאומר, יעקב, בני היקר, מה שלומך? מי זה? הוא אומר, זה אני, ריבונו של עולם. הוא אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי. הוא אומר, תדע לך, יעקב, אני כל כך אוהב אותך, שאני מששת ימי בראשית, שמתי את העץ הזה כאן, רק בשביל להציל אותך. תודה רבה, ריבונו של עולם. הוא אומר, אתה מאמין בי? הוא אומר, כן. תעשה מה שאני אומר לך? הוא אומר, כן. הוא אומר, תעזוב את העץ. שימו לב. זה לא בדיחה, זה אמת. אנחנו שומעים לקדוש ברוך הוא במסגרת הנוחות שלנו. כשהזמן לא נוח או לא מתאים, אנחנו מתחילים לעשות יסוסים. רגע, רבותיי, זה דבר בריא לעשות יסוסים. למה? כי אנחנו בני אדם.
אם מספרים על איזה רב אחד שנכשל בעבירת גזל ובעבירות כאלה, תדע לך, כל בן אדם, כולל אני, כולל אתם, כולנו, יש לנו יצר הרע, במקרה. אם אנחנו היינו מושלמים, אנחנו לא היינו צריכים להיות פה, היינו צריכים להיות בעולם האמת. ובואו, חושבים שאנחנו לא מושלמים, צריכים לעבוד בעולם הזה. אבל תדעו לכם דבר אחד, זה נותן לנו הרבה פעמים שיקולים, אבל תדע לך, כשבן אדם יושב וחושב לעצמו, שיש לי דבר, אתה יודע, דבר שלא נוח לי לעשות, ואני מתחיל ליצור כל התירוצים, אם זה היה עליך, מה הייתי אומר? אם זה היה עליך, הייתם צריך לעשות את זה, והכל טוב ויפה, נכון? אז תעשה את זה גם אתה. לא רק שזה נמצא אצל עצמך. כל בן אדם באינטרסים שלו, יש לו נגיעות והכל. אבל כשבן אדם צריך לדעת, תזרוק את עצמך על הקדוש ברוך הוא, תגיע לפסגות הכי גבוהות. שיהיה לכם שבת שלום, כל טוב.